אתם יודעים, בשיטוטים האינסופיים כמעט שלי, באינסטגרם וכולי, ראיתי פרסומת למשק ברזילי, מסעדה צמחונית, נורא נעימה בנווה צדק, שהייתי שם בזמנו בביקורת, עוד שהייתי בערוץ 10 זיכרונו לברכה, וזכרתי אותם כמשהו מאוד חביב. ומה שגם אהבתי, שראיתי שהשליחות שלהם זה שליחויות שלהם, ולא של חברות כמו וולט, שהורגות אותם עם עשרות אחוזים, אתם יודעים, 20 ומשהו אחוז, הם לוקחים גם מהמסעדה, וגם ממני, כן? ממני הם לוקחים את ה-16 שקל, 18 שקל, כבר לא זוכר, כל פעם זה משהו אחר, ומהמסעדה הם לוקחים 20 ומשהו אחוז, משהו אומר שהמסעדה בכלל לא יכולה לשרוד עם וולט וכאלה, אני לא מבין למה הם עובדים איתם, כנראה שאין ברירה, אחרת אף אחד לא יקנה, לא משנה, זה לא הסיפור בכלל. בקיצור נכנסתי אליהם, התחלתי להאזין ופתאום ראיתי דבר שדי הרתיע אותי, לחם ב-68 שקלים, העליתי מיד סטורי לאינסטגרם, לא התאפקתי, נכון, יש גם שני מטבלים עם הלחם, ואז אמרתי, יאללה, אני חייב ביקורת, אולי באמת הלחם הזה שווה כל כך הרבה כסף, אני קונה לחם ב-19 שקל, 20 שקל, אם זה משהו מטורף, הכי בריא, הכי מיוחד, הכי זה לא עובר את ה-29 שקל. מה כל כך יקר בלחם הצמחוני שלהם? אז על הדרך גם לקחתי המבורגר בשביל לבדוק, ויש להם גם איזה לאנץ' בוקס, כאילו זה ארוחת צהריים מלאה. וזאת בכלל בלי שהתייחסתי לזה שזה מטבח טבעוני, אני חושב, או צמחוני. לא רשום טבעוני, רשום צמחוני, ואני זוכר ששם אין גבינות וכאלה. ההמבורגר כמובן מפטריות, גם כן לא זול. יפה, לקח להם ממש מהר, למרות שהם לא בוולט להגיע אליי. וואלה, 25 דקות מאז הזמנה. הלחם היקר בתבל. זה נראה כמו עוגה. טוב, תכף נדבר על הטף. לא, זה צ'יפס. צ'יפס! טוב, בוא נעשה פה סדר רגע. תכף נגיע להמבורגר. זה הכי מעניין אותי, הלחם טף הזה, אבל מאחר וזה, הוא בא עם שני מטבלים, ממש נמרחים. אולי בגלל זה הוא יקר, כי יש לי כאן גבינה במרכאות שום שמיר, וסלט ביצים בלי ביצים אני חושב, אבל נגיע אליו, זה יכול לחכות. ההמבורגר והלאנץ' בוקס לא. נתחיל עם ההמבורגר, נכון? אפילו הבאתי סכין מאוד מפחיד לחתוך את הלחם. נגיע אליו. אוקיי. המבורגר. ההמבורגר. גם כן, שוב פעם, אני מתאפק לא להגיד לכם את המחירים. אני רק בסוף עושה את זה, אבל זה עולה יותר מההמבורגר בשר. אוי, איזה יופי. הצבע שלו יפה. אני מקווה שגם הקציצה. קציצת פטריות אמורה להיות. ממש חם מאוד. יפה. טוב, תפוחי אדמה. באמת תפוחי אדמה לא תחליף. חסה ועגבנייה. זה אחר כך. לא בא לי. עגבנייה דווקא, כן? טוב, רגע. נו. אוי, התפרק לי. נשבר לי ההמבורגר. טוב, אז כאן ניתן ביס. תקשיבו, זה כל פעם מדהים אותי מחדש, איזה רציונליזציה מטורפת אנשים עושים לעצמם, כשהם מנסים לשכנע את עצמם שהדבר הזה זה המבורגר. לא, נגיד אם לא אכלתם כל החיים שלכם המבורגר, ואתם לא יודעים מה זה טעם של בשר, בסדר, תהנו. אבל שאתם יודעים מה זה, וזה לא מתקרב אפילו, אין לי אפילו איך להסביר לכם את זה. לא רוצה את החסה הזאת, או.
מזהים? התחכמות של איולי, ממש. זה כבר טרנד, נכון? לא להיות טבעוני צמחוני, אלא לצחוק על אוכל של צמחונים טבעונים, זה הכי קל. הכי קל לצחוק. אבל אני באמת נשבע לכם, אני מחפש פה קצת את הטוב. אני לא ממש מוצא, תראו, זה פחות מגעיל מההמבורגר שניסיתי בזמנו, לא זוכר מה זה היה, גם איזה הנבטה של, מה זה היה אפילו, איזה אפונה, לא יודע, בבדיחה, וזו בדיחה רעה. הדבר הזה לא אכיל, הוא מגעיל. זה היה לו טעם מזעזע ואיזה ריח מסריח. פה לפחות אין ריח, ממש אין, והטעם לא מזעזע, אבל הוא כלום, והממרח הזה לא מוסיף כלום, רק העגבנייה אולי. גם כן, הפכה להיות חיוורת ומסכנה. פה זה השווארמה, הנה. עוד דוגמה ליצירתיות של כל המסעדות והטרנד הזה. אני לא בטוח דרך אגב כמה זה יותר בריא, כל הסייטן, שמייטן, אומרים סייטן, נכון? לא סייטן, whatever. כי כאן יש שווארמה. מה זה? עם זה, מה זה? זה גזר שימים הרבה יותר טובים. מה זה, סלק? זה לא טרי נחתך עכשיו. אני מהמר. אולי, אנחנו עכשיו כבר לקראת 3 בצהריים. אולי במקרה הטוב, בבוקר, הכינו את זה. אולי אתמול, אולי זה שכב קצת במקרר. למה פלפל חריף בכל מקום? אין חוק שאומר שאם מכינים אוכל צמחוני הוא צריך להיות לא מטובלן, לא טעים. אין פה חתיכת מלח. כלום אין פה. מלח, מכירים? זה כאילו לא אכיל, זה לא כל כך לא טעים, זה כאילו לקחת את הקטניות, לזרוק אותם במים, לבשל, ופה פלפל חריף. למה שאני אקח פלפל חריף עם זה בכלל? מה הקשר? מה הקונספט? למה הם קוראים לזה שווארמה? זה אמור לחכות את השווארמה. אתם יודעים, נראה פה בצל מטוגן, מקורמל כזה, בטח חתיכות whatever, סייטן, אין לי מושג. יש פה המון כמון, זה כן, בריח שאמור להזכיר לנו כנראה ובצבע גם את הטעם המקורי של השווארמה, או את הריח יותר נכון, לא. אני אגיד לכם מה הבעיה. אני ממש מצטער. ששמים כל כך הרבה את התבלין הדומיננטי הזה. יש לו טעם לוואי מר, הוא הופך להיות חמר, מר בפה, זה קורה בכמון, זה קורה בקורקום, לא משנה. לא בדקתי את הצ'יפס. המנה הכי טובה עד עכשיו. וכאן, דווקא במשהו הכי בנאלי ופשוט, הם עשו אחלה תפוחי אדמה. תגנו אותם נכון, הם מאוד רכים במרכז. אתה לא מרגיש יותר מדי שמן, יש פה מלח, הייתם מאמינים? פה הם שמו מלח, באמת כל הכבוד. יפה. עכשיו, גולת הכותרת שהקפיצה אותי, וגם שלחה אותי לעשות פוסט אינטרנטי באינסטגרם שלי, קיבלתי עליו המון תגובות, אנשים נפעמו ובצדק מהמחיר באמת המטורף, אני לא שמעתי על לחם במחיר של 68 שקלים, אבל נתקן, זה לא רק לחם, זה בא עם מטבלים, והמטבלים באמת גדולים, בואו, גדולים. שום שמיר, זה גבינת אגוזים הבנתי, ומה זה? אמרנו? סלט ביצים. יש לזה ריח של סלט ביצים, יותר נכון יש לזה ריח של מיונז. מיונז מותר? לא, יש בזה ביצים. אם אוכלים ביצים. לא הבנתי מה קורה שם עוד. מותר ביצים, אסור ביצים. תפסיקו לבלבל לי את הביצים. נחמד דווקא.
וסלט ביצים נחמד. טוב, בואו נפתח את הקלה. אתם יודעים מה זה טף דרך אגב? כי אני יודע. טף זה דגן אתיופי, ואם אכלתם במסעדה אתיופי, יש להם את המנה הזאת, האינג'ירה, שעשויה מהדגן הזה. דגן מאוד זול, מאוד פשוט. האמת שזה גם נראה מטיל זהב, כמו עוגה. היתרון של הטף, שהוא מאוד זול, לא פה. והיתרון השני שהוא בלי גלוטן, למי שצריך את בלי גלוטן. בביס ראשון זה נראה לא אפוי בפנים, אבל בביס שני זה כנראה ככה לשמור עליו, לא יודע. נראה כזה קצת לא ממש מימי, אבל זה המרקם אולי. אני גם חושב שגם באינג'ירה מרגישים כזה. שמעו, הייתי צריך כמובן לדעת מראש שהמחיר המטורלל הזה ללחם, שזה בערך פי 2, נגיד נוריד את הממרחים, אז עדיין זה פי 2.5 ממחיר של הלחם הכי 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 יקר שאני מכיר. שהדבר הזה לא מתקבל על הדעת, אבל יופי ניב, מה לעשות? החלטת לקחת, אז לקחת. טוב, אני חושב שהגיע הזמן למחירים. בואו נצמצם את זה ככה. אז על הווג'י ברגר, כמו שהם קוראים לו, אוי, משק 72 שקלים. לנצ'בוקס של השווארמה, עליהם אנחנו משלמים 59 שקלים, אבל שיא השיאים זה באמת הלחם שלנו, עם 68 שקלים. ותוסיפו לו את שני המטבלים הלא טעים, עדיין מחיר מטורף. כל הארוחה הזאת עולה לי בעצם 199 שקל, כן, 200 שקל הארוחה הזאת שאני לא יודע מה עשיתי לעצמי, אבל אני משלם 227, כי יש גם חתיכת משלוח לשלם של 28 שקלים. והלחם הזה, לא יודע מה לעשות איתו האמת, אין לי מושג. אני לא הולך לאכול אותו, אני אנסה להציע. חברים, שכנים, אולי מישהו פה אוהב את הטף, אני לא. מצטער, ונשבע לכם, זה לא קשור בכלל לקטע הצמחוני טבעוני, אלא רק לרמת הטעמים. חבר'ה, שווארמה, א' אל תקראו לזה שווארמה, נגיד תקראו לזה שווארמה, תוסיפו אולי עוד כמה תבלינים שלא יהיה את המרירות הנוראה הזאת בפה. על ההמבורגר כבר אמרתי הכל, טוב די. 5.5 במדד שלנו, ונשבע לכם, אני נחמד.